מילים ומשמעותן. בדף האחרון שנותר מכתב ידו, לאונרדו דה וינצ'י צייר ארבעה משולשים ישרי זווית ומרובעים בתוכם. הוא ניסה לחשב איך ניתן לשנות את אורכי צלעותיו של משולש מבלי לשנות את שטחו. ואז הוא זונח לרגע את עבודתו, ובסוף הדף הוא כותב, כי המרק מתקרר. אלו היו גם מילותיו הכתובות האחרונות. 30 שנה קודם לכן כתב לאונרדו דה וינצ'י, כפי שיום שנוצל היטב מביא עמו שינה ברוכה, כך חיים שנחיו היטב מביאים איתם מוות ברוך. לאונרדו נפטר במיטתו בגיל 67, בשני במאי 1519. מילים ומשמעותן.